שלום, אני אלדד שמח מדוקטור פיקס תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה אני רוצה להראות לכם איך להתקין מנעול אלקטרומגנטי לדלת כניסה, כולל קודן שאפשר להקליד סיסמה ולהיכנס פנימה לתוך הבית. אז זה הקודן, אבל אותו אנחנו דווקא נראה בהמשך הסרטון. בואו נתחיל ונראה איך נראה אלקטרומגנט מבפנים. זה החלק של האלקטרומגנט וזה החלק הנגדי שלו שבעצם מתמגנט אליו. קנינו את החנתיכה הזאת בנפרד, חיברנו את האלקטרומגנט עצמו למשקוף וחיברנו את החתיכה שממול לדלת עצמה. זה סתם חתיכה של ברזל שפשוט ברגע שהאלקטרומגנט עובד, החתיכה הזאת מתמגנטת אליה ולא מאפשרת לדלת להיפתח, אלא אם כן לוחצים פה על לחצן מיוחד שמשחרר את זה, או לחילופין שמהצד החיצוני של הדלת אנחנו מקלידים את הקוד בקודן. את האלקטרומגנט חיברנו כאן לחשמל, יש לנו פה שקע, מתחת לציפוי עץ הזה העברנו כבל חשמל שעולה עד למעלה לכאן, שמנו פה ספק כוח של 12 וולט, כדי למנוע מצב שבהפסקת חשמל אין לנו מתח, אז שמנו פה גם על פסק, למרות שעל פסק הוא חלק לא הכרחי, אבל ליתר ביטחון גם שמנו על פסק. אז יש לנו פה ספק, ובעצם מפה מגיע מתח לאלקטרומגנט, שבעצם נותן לו את המתח כדי שהוא יעבוד. אבל המתח לאלקטרומגנט לא מגיע ישירות מפה, אלא בעצם מכאן יורד למטה, יוצא לצד שני והולך לקודן. הקודן בעצם הוא זה שאחראי על פתיחת הדלת מבחוץ. כדי לפתוח את הדלת מבפנים אנחנו לוחצים פה על הלחצן שגם הוא מתחבר לקודן, ובואו נראה מה קורה בקודן. זהו הקודן, כאשר הדלת נסגרת. אני אנסה עכשיו לפתוח אותה, אני לא יכול. כדי לפתוח את הדלת אני צריך להקליד פה קוד בקודן, זאת אופציה אחת. אופציה שנייה, כמובן תלוי בסוג הקודן שקנינו, אבל במקרה הזה קנינו קודן מתוחכם, יש לי אופציה אחת להקליד קוד כדי לפתוח את הדלת. ברגע שאני אקליד את הקוד, תדלק לי פה נורית ירוקה שאומרת יש אישור והדלת פתוחה. אוקיי, פתחתי את הדלת, יש פה השעיה למשך כמה שניות ולאחר מכן הדלת ננעלת שוב. ברגע שסגרתי אותה, הדלת נעולה ואני לא יכול לפתוח שוב. אופציה נוספת, יש לנו פה קורא תגים, אנחנו יכולים להצמיד את התג פה לאזור של הקודן, ואז בעצם אני יכול לתת אישור לאנשים ספציפיים שיש להם את התג הזה להיכנס. ברגע שאני מצמיד, שמעתי צפצוף ושוב נדלקה נורה ירוקה למשך 5 שניות, ולאחר מכן הדלת נעולה שוב. ובעצם המפסק שראינו בפנים שאני לוחץ עליו כדי לפתוח את הדלת, הוא המפסק שבעצם מאפשר לפתוח את הדלת גם מבפנים. השיפור הקטן שעשינו כאן זה שאנחנו הוספנו פה למפסק עוד שלט רחוק. יש לנו פה קופסה ויש לנו פה שלט רחוק. ברגע שאני לוחץ על השלט רחוק, הקופסה משדרת פה איזשהו אות מסוים שבעצם מאפשר כאילו שאני לחצתי כאן על הכפתור. שימו לב מה קורה, שמעתי קליק, הדלת יכולה להיפתח ואני יכול שוב לסגור אותה. ועם השלט הזה אני יכול להסתובב בכל רחבי הבית. אם יש לי בעיה של קליטה אני פותח פה את האנטנה ואני מקבל תוספת של מרחק שאני יכול דרכו לשדר את זה בעצם דרך כל מקום בבית, ובעצם מי שנמצא בבית בכל מקום שהוא לא נמצא לוחץ על השלט ויכול לפתוח את הדלת מרחוק לכל מי שנכנס. עוד תוספת שהוספנו כאן כדי למנוע מצב שמישהו בטעות שוכח את הדלת פתוחה אפילו באיזה מילימטר או שניים, אנחנו הוספנו כאן זמזם שברגע שהדלת נפתחת, בואו נחבר אותו לרגע, ברגע שהדלת נפתחת אני שומע זמזום. אבל זאת תוספת לא הכרחית. אני אלדד שמח, מדוקטור פיקס תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה הראיתי לכם איך להתקין מנעול אלקטרומגנטי לדלת עם קודן מתוחכם. היכנסו לאתר שלי, יש שם עוד הרבה סרטונים חינמיים, מאמרים ועוד חומרים נוספים שאתם יכולים לעשות בהם שימוש. עשו בהם שימוש, תהנו מהם, שתפו אחרים, וגם אל תשכחו להגיע לסדנאות שלי. אז להתראות בסדנאות!